שלום, היום אני אראה לכם איך לפתור את הפירמידס. אוקיי, דבר ראשון שנעשה, נחפש פינות כחולות. אז עכשיו רק כחולות בהתחלה. עכשיו אני רואה אחד פה, אחד פה ואחד פה. אז מה אנחנו נעשה? דבר ראשון, נשים אצבע אחת עם יד אחת, רק בסך הכל יד השנייה מחזיקה את הפירמידה על כל פינה. אז אצבע פה ואצבע פה, כי אמרנו שפה יש פינה כחולה. אז עכשיו, אם נסתכל טוב ונבין איזה פאה, אז הפאה הזאת זה הפאה הכחולה, כי אני מחזיקה ורק בפינות האלה זה הפאה הכחולה. אז נגיד אם אני פה ואני עדיין מחזיקה, זה לא הפאה הכחולה, כי אני לא מחזיקה פה עוד פינה, וגם פה וגם פה, אז זה אומר שזה זאתי. אז בואו אני אלמד טיפה על החתיכות. פינה, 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 סנטר, שזה הנקודה באמצע, קובייה הונגרית רגילה זה, אז סנטר, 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 ופה, אדג', אדג', אדג'. כל אלה אדג'ים, שזה אלה עם שתי הצבעים. אוקיי, אז שמים את כל הסנטרים באותו מקום. אז איך עושים את זה? משתמשים רק בהזזות כאלה, לא בכאלה, לא בכאלה, רק בכאלה. אל המשולש שיצרנו עם האצבעות. אוקיי, זוכרים, יצרנו משולש, אז אמרנו לפאה העליונה, במקרה הזה, זה יכול גם להיות פה, זה יכול להיות פה, אבל פה זה 3 פינות שלנו. אז מזיזים עד שכל הסנטרים יהיו באותה פאה, בצורה כזאת. עכשיו נעבור לשלב הבא. השלב הבא זה לעשות שהפינות יהיו בצבע של הסנטר, בצורה כזאת שכאילו ייגעו. אז מזיזים עכשיו רק בדברים הקטנים, בפינות הקטנות. אז צריך להסתכל, אמרנו שפה זה כל הפינות, סליחה, אז אני לא צריכה לחפש פה. אני מחפשת רק בשלושתם. אז פה אני רואה שאני צריכה לזיז רק פה, ופה רק פה. וזה שלב מאוד פשוט שאפשר להגיע אליו בקלי קלות. כל השלב של הסנטרים והפינות. השלב הבא הוא לעשות את האדג'ים. עכשיו, מה שעושים, במקום שהכחול יהיה אלינו, הוא למטה. עכשיו הכחול הוא פה. עכשיו, אם ב3x3, בשביל לעשות את השכבה הראשונה, עשינו קודם את האדג'ים, ואז את הפינות, עכשיו עושים את ההפך. עכשיו מכניסים את האדג'ים, כמו שמכניסים פינות רק לאדג'ים, כן בדיוק. עכשיו, אם תסתכלו, אחרי שיצרנו את הכחול, זה יצר לנו בערך, אנחנו יודעים איפה זה כל צד של צבע, כי אם אמרנו שכל אלה נכונים, אז זה אומר שגם הצבעים האלה נכונים, אלה נכונים, אלה וככה הלאה. אז כך שאם יהיה לי כחול צהוב, אז אני אדע לשים אותו פה, כי אני יודעת שפה יש צהוב על בטוח, ופה יש כחול על בטוח, כי זה הפאה הכחולה שבדקנו בהתחלה. עכשיו אני אראה לכם איך מכניסים את האדג'ים. אוקיי, אני מצאתי את החתיכה הזאת, שזאת הראשונה, ואותה אני צריכה להכניס לפה. אז מה אני עושה בעצם? אני מחזיקה שהפאה הכחולה תמיד למטה, והפאה שהצבע השני, כי הכחולה זה פה, והצבע השני, אז הצבע השני יהיה מולי. עכשיו, אם הכחול למטה, שזה הצבע המרכזי שבאיתו מתחילים, אז מזיזים אותו הצידה, שהצהוב יהיה מקדימה, עושים R, U פריים, R פריים, וזה נכנס. עכשיו אני אראה לכם עוד אחד, הנה אני רואה פה את הירוק כחול. אם הכחול בצד שמאל, ובקודם זה היה בצד ימין,
שכחתי להגיד. אם הכחול בצד שמאל, אז עושים U, מזיזים שיראו את הירוק לירוק, ועושים left prime, U, left, ואז מכניסים. ואת השני אתם יכולים לעשות לבד. אוקיי, עכשיו אנחנו מגיעים לסיום שתי השכבות של הפירמידה. עכשיו, אחרי שסיימנו את השכבה הראשונה, שזה לסיים את כל הצד הכחול, ואת כל הצדדים שגובלים לכחול, שזה 3 צבעים. אז מה שעושים עכשיו, מסדרים את הקורנר שיתאים לסנטר הזה, העליון. אז אני רואה פה אדום לאדום, אז אני פשוט עושה אדום לאדום. זה לא דורש הרבה מחשבה, וזה מאוד פשוט. עכשיו, אחרי שסידרנו את זה, מסדרים שהקורנר והסנטר יתאימו לצדדים למטה שעשינו כבר. אז אנחנו מזיזים בצורה כזאת. עכשיו, יהיה עוד 4 אפשרויות שאני אראה לכם, ועכשיו נתחיל בראשונה. אוקיי, עכשיו לדבר הבא, אנחנו נחפש חתיכה ששני הצדדים שלה לא תואמים לזה ולאלה. עכשיו, אני רואה שזה תואם, כי אתם רואים שזה תואם בצד אחד, וזה תואם בצד אחד. עכשיו, כשאני מסתכלת אחורה, במקרה הזה, שני אלה לא תואמים. אז אני מחזיקה שנגיד קיבלתי את המצב הזה כאן ואני רואה שזה לא תואם, אז אני מחזיקה שכל השורה הזאת תהיה מאחוריי, ואני מחזיקה את הקוביה ככה. ועושה left, R prime, left prime, R, ואז אני פשוט מכניסה את הכחול. אז אמרנו שצריך להעביר את הירוק לירוק, בשביל להכניס את זה לפה, נכון? אז עושים, מזיזים, ואז עושים, אם זה בצד ימין, כי זה, אתם זוכרים, זה עכשיו בצד ימין, אז עושים, מזיזים שזה יהיה הירוק לירוק, לפי האלה למטה, ועושים R, U prime, R prime, והקוביה פתורה. עכשיו, מצב הזה הוא בדיוק אותו דבר, אז שוב אני אסביר, שפה, אז, שאני מחפשת אחד שלא נכנס על בטוח בשני הצדדים. אז אני רואה שזה לא נכנס בצד אחד, אבל זה נכנס בצד שני, וגם זה. אז אומר שזו החתיכה הזאת. אז אותה עם השורה שלה אני שמה מאחורה, ועושה פשוט את אותו דבר רק לצד שני, שזה R prime, left, R, left prime, ואז אני פשוט מכניסה את זה. אז אם זה ירוק כחול, אז אני מעבירה את זה שזה יתאים לירוק למטה, ואז אני עושה left prime, U, left, ואז אני פותר את הקוביה. אוקיי, אז עכשיו למצב הבא, אתם יכולים למצוא דבר כזה שזה כמו דבר כזה של שעון, שזה מסתובב. עכשיו, אתם צריכים לדעת אם זה נגד כיוון השעון או עם כיוון השעון. אז אני כבר סידרתי את זה שזה יתאים לה למטה, ועכשיו אני רואה שהאדומים צריכים לבוא לפה, והצהובים לפה והירוקים לפה, ואז בעצם עושה סיבוב שהוא כזה, וזה נגד כיוון השעון. אז נגד כיוון השעון אני עושה L פריים, U, L, U, L פריים, U, L, וככה זה פותר לי את הקוביה. אוקיי, עכשיו האלגוריתם האחרון זה מצב כזה שיהיה לכם אותו דבר רק עם כיוון השעון, שזה הירוק בא לפה, הצהוב בא לפה והאדום בא לפה, שזה עושה ככה. אז זה עם כיוון השעון. אז מה עושים? עושים R, U פריים, R פריים, U פריים, R, U פריים, R פריים, ואז זה פותר לכם את הקוביה. אם לא הגעתם לאחד מהמצבים מארבע המצבים שהראיתי, אז יכול להיות שהגעתם למצב כזה, שזה רק זה צריך להחליף עם זה וזה צריך להחליף עם זה, שקוראים לזה פרדי. אז עכשיו עם הפרדי אתה עושה נגיד שעון, קודם איזשהו שעון, איזשהו צד, זה לא משנה באמת, ואז אתה מסתכל ואז אתה רואה, אוי, זה הפינה שאני צריך לעשות, ופשוט
פותר משם. וזהו. תודה שצפיתם, אני מאוד נהניתי, אני מקווה שהצלחתם לפתור, ובהצלחה בהמשך הדרך. ביי.